שמי אלון, אני מנהל המטה, מנהל מערכת אנליזה. המחלקה שלנו בעצם מחולקת לשתיים, גם מול הלקוח וגם מול השטח. תפקידנו לנתח ולנטר את כל הדאטה שמגיע לנו מהשטח, להציג תמונת מצב הכי עדכנית ללקוח ולעצמנו. יישום תהליכים בתחום הזה הוא בדרך כלל לא מהיום למחר. הלקוח רוצה תוצאות ועכשיו ומהר, ואנחנו עומדים בקצב של השוק ובקצב שלו. אני יכול לקחת דוגמה של יופון, פרויקט סלולר. המחלקה שלי בעצם עזרה ללקוח להגדיל את הדאטה שנכנסת, והיום הפרויקט הזה גדל בעשרות אם לא מאות אחוזים. המלחמה היומיומית מכיוון שהדאטה שנכנסת אליך היא משתנה כל הזמן. השטח הוא דינמי, המחלקה שלנו היא מאוד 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 דינמית, ואנחנו מתאימים את עצמנו בהתאם לצרכים תמיד.